שלום, שמי נורית גוברין, אני פרופסור לספרות עברית באוניברסיטת תל אביב בגמלאות. אני רוצה לקרוא לכם שני קטעים מתוך הסיפור מכאן ומכאן של יוסף חיים ברנר. הסיפור פורסם בשנת תרע"א 1911. ברנר הוא אחד הסופרים האהובים עליי, אם לא האהוב שבהם. כתבתי עליו 4 ספרים לפחות, ואני חוזרת וקוראת בכל פעם מחדש ביצירתו ומגלה בפנים חדשות ומופתעת עד כמה הוא אקטואלי בדורו ולדורות. שני הקטעים שאני אקרא הם אולי שני הקטעים הברנריים ביותר, ואם שיטת הלימוד של היום הייתה שצריך ללמוד בעל פה כדי שישאר משהו מן הספרות וילווה את הלומדים לאורך חייהם, הרי שני הקטעים האלה אותם הייתי מעדיפה ללמד, שכל אחד ילמד בעל פה. הסתירה הברנרית, הפרדוקס הברנרי בא לידי ביטוי בשני הקטעים שבחרתי. הקושי של החיים וההאחזות בחיים למרות הכל. אם כן, הקטע הראשון מתוך המחברת השישית. הקטע הזה גם כתוב בשורות מוכנסות, מפני שיש כאן הדגשה מיוחדת גם בטיפוגרפיה. זה אשר הוצאתי מניסיונות ימי הווייתי, וזו צוואתי האישית. החיים רעים, אבל תמיד סודיים. המוות רע. העולם מסוכסך, אבל גם מגוון, ולפעמים יפה. האדם אומלל, אבל יש והוא גם נהדר. לעם ישראל מצד חוקי ההיגיון אין עתיד. צריך בכל זאת לעבוד. כל זמן שנשמתך בך יש מעשים נשגבים ויש רגעים מרוממים. תחי העבודה העברית האנושית. הקטע השני הוא מסיום הסיפור מכאן ומכאן, אני קוראת אותו קצת בדילוגים, וגם הוא במשך השנים קיבל חיים עצמאיים, וגם מי שלא קרא את ברנר יודע לצטט לפחות את שורות הסיום. 3 ימים ו3 לילות בהפסקות קצרות קלחו גשמים. עולם של לחות ירד על ראש סוכני בית אריה לפידות מבעד הגג. הציפורים הסתתרו, התחברו, התחבאו, נעלמו ונעלמו מעליהן. ובכל זאת אלמלא היה צבי בכאן לא היה יכול לעשות את מלאכתו המדעית, כי הגשם היה מרטיב את הניירות. במקום זה הרטיב הגשם את כל הדברים שנמצאו בבית. נענקה החולה, אך נעקותיה לא העירו כבר כל כאב. הן דומות היו לקילוחי הגשם, מנהגו של עולם שחייבים להתרגל אליו ומתרגלים. חוץ מהינדה הסקנה שלא פסקה מטרדותיה וממילוי חובותיה, למרות הכל לא יצא איש מן הבית. לפידות ישב על אחד הארגזים שבבית כיושב שבעה, ועיין באיזה ספרי מוסר ישנים שנשמרו איתו, ויש היה פונה מתוך עיון אל עצמו ואומר, מה שאפשר לפעמים למצוא בספרים, מאמינים אנו בעולם הבא, אבל בעולם הזה ודאי שאין להאמין, מאחר שכאן ודאי רק גיהנום. והנה האיש שכתב ממרה כזו, היה בעל נשמה והבין דבר. אבל מיד רעמו פניו כמי שמשתמט מנגוע במקום הכואב ביותר, והוסיף לעלעל בספר כי מחפש בו מטמונים. נדמה שהוא מתרחק ומונע עצמו גם מן הדיבור, ישיבתו הייתה ישיבת שבעה. אני מדלגת. הוא מעין להודות, אבל הוא ידע כי נכון הדבר. הוא מעט שהתחיל לסבול ממוסר כליות ביחס לבני ביתו, התחיל זוכר ביותר גם את אסונו. אני שוב מדלגת. רק קו אחד צדדי דיכא אותו בייחוד. רציחת בנו עולה בקנה אחד עם עלייתו לארץ ישראל. זו עלייה וזה שכרה.
שוב אני מדלגת, אולם ככל אשר ערכו הימים, כן הפריד הזמן מצד אחד את העלייה מן האסון, וכן הבליט מצד שני את האסון כשהוא לעצמו בכל אימתו. אני שוב מדלגת. הסיום של מכאן ומכאן. קלחו קלחו גשמים, וביום הרביעי לפנות ערב פסקו. נתהרו השמיים והייתה אותה הבהקת הפלאי שלפני עלות הלבנה בשבוע השלישי לחודש. ממחרת הבוקר היה כל היקום מחודש, טהור, נותן ריח טוב, מעודד. עם עלות השחר, בעת שקמה הינדה הזקנה ללכת אל הבדואים, היא הוסיפה על מחיר החלה וניצחה את מתחריה, היה קריר. אבל כשמכרה את רוב החלב, זרחה החמה. רגבי הטרשים שאצל הפרוור, אשר כבר הספיקו לחרוב שוב, נוצצו בלבניניותם, הכהה, וכמו חיים היו, חיים ומושכים. בינתיים הביאו קמח, המלאכות לנקדימון בן אייזיק או אילה, למרות מה שהוא ומשפחתו היו עדיין שרויים בצער על אובדן שתי האקציות, כל אחת 1,000 פרנקים בעסק הציוני. והאלמנה החולה ירדה מעל המיטה ותלבן בו את ידיה הקדחתניות. אריה לפידות הכריש ולא עשה כל דרישה וחקירה מהיכן קמח זה. צריך אדם לחיות. לבסוף באה גם הזקנה מן השוק, השליחה את הקדים, כל עוד רוח בה, נפלה לרגע לנוח, וברגע השני החליפה את החולה ששבה לשמור על מיטתה. לעת עתה, עד שיעלה הבצק, צריך היה לאפות פיתות. ומיד נשלחה מלאכות לאשת ראש הפרוור, שתרשה להשתמש בתנור שבחצרה לאפיית הפיתות והלחם. לבית לפידות לא היה תנור. נתקבל רישיון. ומפה הקטע החשוב. יצא אריה לפידות עם אמרם אל הסביבה, ללקוט קוצים וברקנים ולהכנסם לחצר אשת ראש הפרוור למען שים בהם אש ולאפות עליהם את הפיתות. צבר הנער המוני המונים קוצים וישם מהם ציבורים ציבורים על כתפותיו של אבי אביו. אסף אמרם גם את השאר עד שיעור אחרון שבאחרונים. ואחר שהביאם למחוז חפצם, ניגש אל אבי אביו שכבר השתחרר ממסעו. זה ישב לרגע אצל החפירה, שקוע במחשבות, ואמרם הגיש את ראשו הקטן אל חיקו. הייתה בחוץ הוויה שטופת גשמים ומלאה ציפייה ללחם אפוי. הייתה אותה הוויה גם בבית פנימה, אבל יותר עצורה, שתקנית. החולה ישנה. הגשמים לא הטרידו עוד את השמשות ואותה. רק עקבותיהם עוד פיעפו בראשי הקרשים הקטלים. ומן הקטמים הרחבים נפרדה טיפה אחת ונתלתה כהרף עין על בלימה. על בלימה. לשונות אש נראו בתנור, והינדה הסקנה יצאה ונשאה כערבית על ראשה את הפח עם עוגות הפיתות. הפח הזכיר ארוגת סומסום נאה נותנת תקווה. הייתה עוד תקווה כי גם הפת האמיתית שתאפה אחר הצהריים ושתספיק אוכל לשבוע ימים, תעלה גם היא. ראשו של אמרם הקטן עדיין היה מונח בחיקו של אריה לפידות. ודבר מה עצוב, פשוט, מעורר חמלה, ויחד עם זה סודי, חשוב ויקר עד אין קץ, היה בדבקות זו. שרידי קוצים היו להם לשניהם על בגדיהם הפרומים ובראשיהם. אז קרא להם עופת הלחם לעזור לה, ויקומו שניהם ויעמדו. ואותו הסוד הגדול היה גם בקוציהם, גם בעמידתם. על משמרתם עמדו. על משמרת החיים עמדו הזקן והילד,
נעטרי הקוצים. החמה זרחה כמו לפני הגשם, ההוויה חייתה, הוויית קוצים, כל החשבון עוד לא נגמר.